תודה רבה, הנה. עשה, הנה תהי, תהי. כן, תודה רבה. וישלח יעקב מלאכים לפניו ולסב אחיו ארצה שעיר שדה אדום. ויצב אותם למור כתומרון לאדוני לעשיו. כה אמר עבדך יעקב עם לבן גרתי ויחר עד עתה. ויהי לי שור וחמור צאן ועבד ושפחה ואשלחה להגיד לאדוני למצוא חן בעיניך. אז יעקב אבינו שעליו מסופר בתורה מבין שלושת האבות הכי הרבה. מתכונן למערכה הגדולה מול עשיו. כשהוא בורח מבית אביו הוא רק יודע בידיעה מאמא שלו שעשיו מתנחם להורגו. אבל אין עימות ביניהם. כרגע כשהוא שולח מלאכים, ורש"י כותב מלאכים ממש, הם חוזרים ואומרים לו, באנו אל אחיך אל עשיו וגם הולך לקראתך ו400 איש עמו. וירא יעקב מאוד ויצר לו. יעקב אבינו חושש מאוד מהעימות הזה עם עשיו הרשע. וכבר בלידה של יעקב אבינו, כשהוא נולד יחד עם עשיו, כך כתוב, ויצא הראשון אדמוני כולו כעדרת שיער וכו', ואחרי כן יצא אחי וידו אוחזת בעקב עשיו ויקרא שמו יעקב. אז כתוב ששניהם, יעקב ועשיו, כתוב שהם היו הראש, הבניין אב של אותם תולדות שעתידים להיות ביחד, אבל הפעם הם לא יהיו אויבים זה לזה. מי אלו? שני גויים בבטנך, שני לאומים ממעייך יפרדו כשהשיבו לרבקה עמנו, אל תקרא גויים אלא גאים, מי הם? רבי ואנטונינוס. אז היום פקודת שנתו של רבנו הקדוש, מחבר המשניות, רבי יהודה הנשיא, אנחנו נראה בעזרת השם לומר דבר או שניים, ככה שיהיה לנו זכות לדבר על אותו האיש, מחבר המשניות, שהיה נשיא ישראל, והוא היה צאצא של דוד המלך. כך כתוב, רבנו הקדוש, המדרש בראשית רבה, וככה גם הגמרא אומרת, רבנו הקדוש, רבי יהודה הנשיא, הגיע משפטיה בן אביטל, הוא היה צאצא עד דוד המלך. והוא עליו השלום, כשהוא הנהיג את עם ישראל, כתוב שהיה לו יחסים קרובים מאוד עם הקיסר. מי זה היה? אנטונינוס. הוא היה אז השליט על כל מה שקשור לרומאים, והוא היה בטל ומבוטל לרבנו הקדוש כאפרה דרע. אז אנחנו צריכים בעזרת השם לראות, לדבר גם קצת אודותיו, רבנו הקדוש, רבי יהודה הנשיא. הוא בעל ההילולה, אנחנו נראה בלי נדר קצת להזכיר משבחו. אבל לפני כן, הגמרא בתענית היא אומרת, יעקב אבינו לא מת. נכון? כך כתוב. ומה הוא שאל אותו? וכי בכדי ספדו ספדניה וחנתו חנתיה. כתוב שספדו לו וחנתו הרופאים את ישראל. אז מה התשובה? מקישו לזרעו. מה זרעו בחיים? אף הוא בחיים. אני לא חושב ברמה שלי הקטנה שהבנתי את התירוץ. למה? אתה אמרת שמי לא מת? יעקב. מה תירצת? שמי לא מת? זרעו. איפה התירוץ? חילה יתרוש, השאלות שלי רדודות, אבל זה השאלה, מה אני אעשה? זה כמו שהגמרא אומרת, שיראת שמיים זה דבר קטן, ככה אומר משה רבנו, ועתה ישראל, מה השם אלוקיך השם ממך, כי אם ליראה. שואלת הגמרא, תו יראת שמיים מלתה זאת רתי, מה עונה? אין לגבי משה. מישהו שאל על משה? על מי שאלנו? על עם ישראל, זה מה שהוא אומר להם, ועתה ישראל, מה השם אלוקיך השם ממך, כי אם ליראה. אז כלפי מי שאלנו? כלפי ישראל. מה אתה מתרץ? כלפי משה. לא הבנתי. אותו דבר פה אני שואל. אתה אומר לי, תגיד לי, יעקב לא מת. לא מת יעקב? לא. ואתה אל תירא עבדי יעקב ואל תחת ישראל, כינוני מושיעך מרחוק ואת זרעך מארץ שבים. מה קישהו לזרעו? מה זרעו בחיים? אף הוא בחיים. איפה זה? מה לא קרב זה אל זה? אתה אמרת לי שיעקב לא מת, מביא לי תירוץ שזרעו בחיים. לא הבנתי. אז אף אחד לא מת. לפי כבודו, אז אין חידוש ביעקב. אלה תולדות יעקב, יוסף.
מצוין, אז זה לא מה שהגמרא אומרת. הגמרא לא אמרה את זה. הגמרא יכלה להגיד, עיין אלה תולדות יעקב יוסף, היא לא אמרה. היא הביאה פסוק מפורש. ואת זרעך מארץ שהביאה מקיש הוא לזרעו, מה זרעו בחיים, אף הוא בחיים. אתה שואל אותי על יעקב, מתרץ לי על הזרע שלו? ואם כבודו, כמו שהוא אומר, לא יודע, שזה כל מי שהשאיר זרע בעולם, אז כולם החיים. אין אחד שהוא מת כמעט, אז אין ריבותא ביעקב. פשוט. מצוין, אז כל הצדיקים, אז אין ליעקב שום מעלה. אני לא יודע. לפי מה שכבודו אומר, אין מעלה ליעקב. תכף נראה, למה אני באתי. אני אלמד אתכם את זה בעזרת השם. דבר שני, פעם שאלנו, אולי, אני לא יודע אם שאלנו פה, אבל פעם שאלנו, על מה שכתוב בפרשה שעברה, שראובן הלך בימי קציר חיטים, וימצא דודאים בשדה, ויביא אותם אל לאה אמו. ותאמר רחל אל לאה, תני נא לי מדודאי בנך. מה אמרה לה? עמד קחתך את אישי ולקחת גם את דודאי בני, ואז רחל נותנת לה במקום, לכן נשכב עם החלל תחת דודאי בנך. טוב, ראשי מביאו המקום בשם חז"ל, לפי שזלזלה במשכבו של צדיק, אכן לא זכתה להיקבר עמו. כלומר, אני רוצה להבין, אם רחל לא הייתה אומרת את זה, נותנת לה עכשיו מחיר אחר. נתת לי דודאים, אני אתן לך עכשיו משהו אחר, אני מוכנה עכשיו להיות שמרטפית על הילדים שלך חודשיים. אז באותו לילה יעקב היה עם מי? רחל. עם רחל. ואז הייתה מתעברת? ואז יששכר היה בנה של רחל? ככה אנחנו מבינים? כך צריך להיות, לא? לא? לא כתוב, אבל מכלל לאו, אני שומע אין, אני חייב לבדוק איך זה קרה. לכן האלשך כותב שהתאבתה לאה ללילה הזה בדווקא. כי זה היה ליל שבועות, אז מה נעשה עכשיו? צריכים לקבל תורה. מי נולד שם? שמה הוא היה? בני יששכר, יודעי בינה לעיתיב, אין כמוהו. ושם מה כתוב? הישכב עמה בלילה? הוא לא כתוב, הישכב עמה בלילה. ההוא, כך צריך תחבירית בלשון הקודש, היה צריך לומר, וישכב עמה בלילה, ההוא, בלילה הזה, לא, לא, בלילה, הוא, מי זה הוא? מי זה הוא? עד הפשטות כתוב במדרש, הגמרא בנידה כך אומרת, מה זה, מה שכתוב, יששכר חמור גרם רובץ בין המשפטיים, וירא מנוחה כי טוב, ואת הארץ כי נעימה, וית שכמו לסבול ויהי למס עובד. אומרת הגמרא במסכת נידה, יששכר חמור גרם, אל תגיד חמור גרם, חמור גרם. מה הוא גרם? שכשהוא הגיע יעקב מן השדה בערב, החמור עשה איזה נעירה אחת, מיד לאה יוצאת לקראתו, ותצא לאה לקראתו, ותאמר אלי תבוא כי שכור שכרתיך בדודאי בני. וישכב עמה בלילה הוא, למדנו שהחמור הוא זה שגרם. היה כאן סיעתא דשמיא מיוחדת. כך הראם מביא בפירושו על רש"י. אז רואים שהיה שם אצל המעשה הזה לדת והתהוות יששכר, היה בו עזרה מן השמיים. בא רבנו הארי, כך מביא רבי חיים ויטל בשער הפסוקים דף ט"ו. הוא אומר, תדע, וישכב עמה בלילה הוא, אבל אלממר בלילה ההוא. הוא שואל את אותה שאלה, נכון? שאלה שלו. הוא אומר, מה זה בלילה הוא? הוא אומר, תלמד, כל השבטים כולם הם ענפים מיעקב אבינו. אבל יששכר הוא עצמותו של יעקב אבינו. ולכן בשעה שהיה יעקב באותו לילה עם לאה, הוא הכניס את עצמותו בתוך הבלד הזה. ולכן יששכר היה יודע יותר תורה מכולם. כי כיוון שהוא עצמו יעקב אבינו, שהוא אשתם יושב אוהלים, העולה שם העולה עבר, הוא העביר, הוא עצמו נשמתו של יששכר ממש. אומר רבנו הארי, ומכאן תלמד מה שכתוב בזוהר חדש רות, ככה הוא מציין, לזוהר חדש רות, ששם כתוב שיששכר הוא בא בנשמתו של רבי עקיבא בן יוסף. ככה הוא אומר. והוא סוד תורה ש... טוב, זה סודות וזה, לפנות לרב אחר כך. זה באמת שם כתוב, ושם הוא עושה שם פנימי, חיצוני, בעל פה וכתב, אנחנו לא מבינים בזה. אני מנסה להבין איתכם את הדברים הפשוטים, פחות או יותר.
כתוב שזה באמת היה סוד. מה הסוד? רבי עקיבא, דע לך שבתוכו הייתה נשמת יששכר. לכן באמת, רבי עקיבא, הוא באמת היה עצמותו של יעקב אבינו. מידי אוויר יעקב, אוויר יעקב אותיות רבי עקיבא. עד כאן ראינו קשר בין יעקב ליששכר לרבי עקיבא. באה הגמרא ואומרת בקידושין עין בית, עד שלא מת רבי עקיבא נולד רבנו הקדוש. היום פטירתו, נכון רבנו, רבי יהודה הנשיא? למה וזרח השמש ובאה השמש? כך הגמרא אומרת. מה זה בא ללמד אותנו? שאין צדיק נפטר מן העולם עד שמגיע צדיק כמותו. האמת היא, יש מקום קצת לפלפל אם באמת באותו יום הוא נולד או לא, או קצת לפני, אבל הגמרא מחברת בין נשמת רבי עקיבא לבין נשמת רבי יהודה הנשיא, הוא רבנו הקדוש, הוא מחבר המשניות. למאן דאמר שהקדוש ברוך הוא ממלא שנותיהם של צדיקים? למאן דאמר שהקדוש ברוך הוא ממלא שנותיהם של צדיקים, כבודו צודק, אז לכאורה לא היה צריך להיפטר היום תדבב כסלם, אלא בכיפור. לכן אמרתי שיש מפלפלים בזה, שבאמת, לא באמת באותו יום ממש, אלא הקדוש ברוך הוא הוליד כבר את נשמת רבנו הקדוש בעולם, והוא מתחיל לפעול בעולם, שרבי עקיבא מסתלק מן העולם, נשמתו עולה לגנזי מרומים. מי מקבל בשמיים את ההנהגה של הדור? רבי יהודה הנשיא. הלשון בגמרא, עד שהוא לא משאיר צדיק כמותו. משמע שרבנו הקדוש הוא בדיוק כמו רבי עקיבא, הוא נקרא צדיק כמותו. ורבנו הקדוש מצאנו במדרש רבה ויחי, כך כתוב, שמה אמר על עצמו? ויחי יעקב בארץ מצרים, הוא קרא על עצמו. ויחי רבי בציפור 17 שנה. אז זה אמרו שהוא ניצוץ של יעקב אבינו. כך מביא מגלי עמוקות, יחבי בן איש חי בכמה מקומות. אבל לדרכנו נלמד דבר אחד, רבנו הקדוש הוא באמת סוד התורה. לכן הוא זה שמסוגל לקחת נשמת רבי עקיבא, הוא לוקח את התורה שבעל פה וכותב אותה. מותר לכתוב? אסור לכתוב תורה שבעל פה. כי על פי הדברים האלה קראתי איתך ברית עם ישראל, דברים שבכתב ואתה רשאי לאומרם בעל פה. אלא מה? מה קרה שם? עת לעשות. למה עת לעשות להשם? מה קרה? מי שרבו הגלויות ותחפו הצרות ונתמעטו הלבבות בעוונות הרבים, אז אנחנו כבר לא מסוגלים. יש תמידי חכמים מופלגים שהם יודעים באמת את כל התורה, יש כאלה לא יודעים את התורה אבל יש להם רייטינג מופלג, זה גם טוב. איך זה? יש, זה נקרא יחצנות. זה אותיות יצחק, אבל זה לא יצחק, יצחק שלנו לא. יחצן זה משהו אחר. זה, הוא עושה לו עכשיו יחסי ציבור. כן, הרב מגיע, הוא לא להתקרב לרב, לא להתקרב לרב, אל תפריעו לו. טוב, בסדר. אז לא להתקרב, יש לו לובי, יש לו חצר, ברוך השם. העיקר שיחזיר יהודים בתשובה, שלא יעשה שטויות. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אני דיברתי על תלמידי חכמים, לא דיברתי ככה, לא דרשנים. אז זה פעם זה היה הדבר הזה שכולם היו יודעים, היית פוגש יהודי ברחוב, אפילו יהודי שעובד לפרנסתו, היית מדבר איתו על כל סוגיה בשס, הוא יודע. אבל קצת ירדנו ירידת הדורות, אנחנו לא כל כך יודעים את כל השס. חצי שס, טוב? שליש? רבע? עשירית שס, מסכת אחת על בוריה. דף אחד גמרא, בלי טעויות. גם טוב. הלוואי. ראה רבנו הקדוש ירידת הדורות כזו, מה עשה? אמר נגמר הסיפור. עת לעשות להשם הפרו תורתך, הוא כותב, כותב, כותב. מה הוא רוצה להגיד לנו רבנו הקדוש? אומר רבנו הקדוש, לכאורה, תראה, רחל פוגשת את לאה, בדיוק כשעכשיו לוקחת את השקית של הדודאים מהבן שלה. והיא אומרת לה, תביא לי. לאה לא הייתה מוכנה לזה. לכאורה קורה פה דבר לא מתוכנן. ועם כל זה, היא בחרה עכשיו לומר לה, את יודעת מה? טוב, אז הלילה את תהיה עם יעקב, כי את חושבת שאין לקחתי אותו, בבקשה. אומר הקדוש ברוך הוא, גם דבר כזה לכאורה לא מתוכנן. היום זה נקרא ספונטני. מה זה ספונטני? פתאומי. פתאומי. זה הפך היהדות, שתדע, אני אומר לך את זה בסוגריים. הפך היהדות, ספונטני, אין דבר כזה. למה? אדם שהוא ספונטני, הוא יוצא לרחוב עכשיו, משהו לא צנוע, עבר הוא בספונטניות, מסתכל.
אחרי זה הוא רואה משהו אצל מישהו, הוא חומד אותו. ואז הוא לוקח את הכובע של השני, שם על הראש. אתה אומר לו, מה אתה עושה? אני ספונטני. אני לפי מה שהולך, אני מסתכל. אין דבר כזה. יהודי זה דבר שהוא מיושב, מקובע. הוא עכשיו הולך, יש לו עכשיו מטרה. יש לו תכלית. אין ספונטני. מה זה? טוב. אבל גם דבר כזה שלכאורה היה נראה לא מתוכנן, הקדוש ברוך הוא מוליד את נשמת יששכר, והוא מראה לנו שמתוך חושך כזה גדול, גלות, צרות, רדיפות, אפילו לדתו של רבנו הקדוש, זה בתקופה שהוא לא יכול, אבא שלו לא יכול למול אותו. הייתה גזירה שלא ימול לו, ככה תוספות מביא בעוד עזרה דף יוד. הייתה גזירה, לא למול. והוא מל. והיה שם ההגמון שראה את המילה, הוא ראה את הברית. והוא הלשין, וזימנו אותו למלך, ובדרך עבור דרך הבית של הקיסר, אבא של אנטונינוס, היו חברות טובות, אמא של אנטונינוס, ואמא של רבנו הקדוש, מה עשו? החליפו. בדרך אנטונינוס יונק חלב, מאשתו של רבנו הקדוש, פעיפי החלב הטהור הזה בפנים, בתוך הגוף שלו, וגרם לו בסוף לרצות להתגייר, ולהתגייר, וללמוד תורה מפי רבנו הקדוש, לא סתם. אבל רבנו הקדוש, כשמגיע לשם, אז הוא יושב בבית של אותה אמא קיסר. ואנטונינוס עצמו מגיע במקום רבנו הקדוש, וכשפותחים את הטיטול לראות, אז מה רואים? שהוא ערל. מה אמר אותו הגמון? אני בעיניי ראיתי את הברית מילה שלו. אלא שהאלוקים שלהם עושה להם ניסים, עמדו בתפות הגזרה. כך תוספות מביא שם, דיבור המתחיל, אמר לי בעבודה זרה דף יוד. אז נמצא שאנטונינוס הציל את רבנו הקדוש. הוא ממש הקליפה שקדמה לפרק, כמו עשיו ויעקב, הנה אנטונינוס ורבי. לימים רבנו הקדוש יש מחילה מהבית של אנטונינוס עד לבית של רבי הקדוש. והמנהרה הזאת, מה קורה שם? הוא מגיע לשם ומה הוא עושה? לומד תורה. ואחרי שהוא לומד תורה, מה אמר לו? מי תנני? מרדע תחת רגליך לעולם הבא. מלך של הגויים. הוא היה מתכופף על ארבע, אומר לרבנו הקדוש, תדרוך עליי, תעלה למיטה. כמה עוצמה הייתה ברבנו הקדוש, שכל כך הרבה אנטונינוס התכופף אליו. אבל הוא מגיע בזמן חושך. רבנו הקדוש מגיע בזמן שאסור אפילו למול להיות יהודים. הוא מגיע בזמן שהוא רואה שהזיכרון הולך ונחלש, אנשים כבר לא מסוגלים ללמוד תורה. הם לא מסוגלים ללמוד כמו שצריך. ואת זה בעצם יעקב אבינו לימד כשהוא תיקן תפילת ערבית. רבותינו אומרים שתפילת שחרית כנגד האור, כנגד היום. יצחק, מידת הדין, מידתו גבורה, הוא תיקן תפילת מנחה. יעקב אבינו, עמוד התפארת, עמוד התורה, הוא מלמד תפילת ערבית. בזמן שיש צרות, העולם הזה דומה ללילה, כי הוא חשוך. אנחנו לא רואים בדיוק את הנהגת השם בצורה ברורה. כשאתה רואה צדיק ורע לו רשע וטוב לו, אז אתה אומר, איפה? עזב אלוקים את הארץ? בונו של עולם. בא יעקב אבינו, והוא מגיע בתחילה בנשמת יששכר, שיששכר לומד תורה בכל מצב. ואז התורה הזאת מאירה את הדורות. לאחר מכן הוא מגיע במי? ברבי עקיבא. שרבי עקיבא, מה היה המוטו שלו בחיים? כל מה דעביד רחמנה? את דעביד, נפסק להלכה בזוהר? נפסק להלכה בזוהר? כל מה שעושה השם את הבא עושה? אני חושב שנפסק אפילו בשולחן ערוך. היה ואדם לומר. אז נפסק להלכה אפילו בשולחן ערוך. לא משנת חסידים זוהר, אפילו אנשים פשוטים כמונו, צריכים על כל דבר שקורה להם לעולם. חייב אדם לומר, מה? כל מה דעביד רחמנה? נטב עביד. זה מה שהשריש רבי עקיבא. ורבי עקיבא עוזב את העולם איך? איך נפטר רבי עקיבא? ישן על המיטה, כמו שצריך, שם יד על הכן? לא, לא בדיוק. אז איך? מסרקות של ברזל, תולים לו את הבשר במקולין שקצבים? ככה? מה אומר רבי עקיבא? כל ימי אני הייתי משתוקק למות בדבר הזה שנקרא שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. למה? כי הוא נשמת יעקב אבינו. ושמע ישראל, מי אמר? השבטים הקדושים אמרו לאבא שלהם, שביקש לגלות להם את הקץ, נסתלקה ממנו שכינה.
מה אמר לבניו? שמה יש בכם שמץ פסול, מינות, חס ושלום, מה אמרו לו? שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. אמר ברוך שם כבוד מלכותו, לעולם ועד. אז מי הביא את הפסוק הזה לעולם? יעקב ובניו. כשיעקב מגיע ברבי עקיבא, הוא יוצא מהעולם בייחוד הזה ששמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. כלומר, להיות בתוך מציאות כזאת של צרות, איסורים, ועם כל זה, לצמוח, לגדול, להאמין שבתוך החושך הגדול הזה הקדוש ברוך הוא מסתתר, זו הייתה משנתו של רבי עקיבא. את זה הוא בא בעצם להמחיש לנו כשהוא ממשיך את דרכו של יעקב אבינו. זה נקרא יעקב אבינו לא מת, מה הוא בחיים, בגלל שזרעו בחיים. אין הכוונה עכשיו שהזרע שלו, כמו שניסינו לתרץ, למה? כי אם ככה כל צדיק לא מת, הזרע שלו בחיים. אלא מהי? יעקב עצמו מגיע בגלגול של יששכר ושל רבי עקיבא ואחרי של רבנו הקדוש, רבי יהודה הנשיא. הוא עצמו יעקב אבינו, הוא כל הזמן מגיע. מה אתה רוצה להמחיש? אומר, אני רוצה לומר לכל עם ישראל שלא משנה כמה חושך יהיה, לא משנה כמה צרות יהיו, לא משנה כמה איסורים האדם יעבור, בין בפרט, בין בכלל. צריך לדעת, והשם אלוקים אמת. הקדוש ברוך הוא אמת, ומה שהוא עושה זה הכל לטובה. אפילו אני שחמי שיקר אותי, ותחלף את מזכורתי 10 מונים, גנובתי יום, גנובתי לילה, מסכן, בלילות הוא לא ישן, בימים הוא לא ישן, אכל אני קרח, חורף ביום וקרח בלילה, ותדעת שנתי מעיניי, כמה קשה. עם כל זה מה הוא אומר? לולא אלוהי אבי, הוא יודע שהכל זה מפי השם יתברך. היה יהודי אחד, כבר מוישה, אספר לך סיפור ואז, אבל תזכור את השאלה. כבר. היה יהודי אחד, היה ממנהיגי העדה, מנהיגי היהדות החרדית בארצות הברית. קראו לו רבי משה שרר. זה היה השם שלו, כן. הוא, עליו השלום, היה שתדלן גדול והצליח. איפה היה שם את היד להטיב את המצב של היהודים בכל מקום בארצות הברית, היה לו חן מיוחד. היה מדבר עם המושל באותו מקום, היה מדבר עם ראש העיר, היה מדבר עם ראש הממשלה שם, נותנים לו. והוא עליו השלום. לילה אחד ישב עם אחד המנהיגים שם, הגויים, אבל הוא ישב, השתדל הרבה מאוד למען הקהילה היהודית שם. ואחרי לילה, שהוא נלחם כמו אריה, העיניים שלו טרוטות, הצליח, נכנע המושל הזה, אמר לו, טוב, די, כל כך הרבה אתה נלחם, אני מסכים. נפרדו כידידים, הוא הולך להתפלל שחרית בדרך, ידיד שלו שהיה שם כל הלילה, אמר לו, אני לא מאמין, רבי משה, מאיפה הכוחות האלו? הרי את המערכה הזאת שאתה ניהלת, ניהלו לפניך כבר כמה אנשים, פלוני נכשל, אלמוני נכשל, ועוד. אמר לו, מאיפה הכוח הזה? לילה שלם, על כל טענה שהוא מביא, אתה מביא שניים, ותראה כמה דפים הוצאת. אמר לו, דע לך, זה הכל מכוח אמא שלי. אמא עליה השלום, הכל ממנה. מרימה שלך? מה היא קשורה לנושא? אמר לו, אני אגיד לך. כשהוא היה ילד קטן, אומר, חלה, הוא גדל בניו יורק, הוא חלה מחלה קשה, ואומר, המצב הלך והידרדר, החום שלו לא יורד, היה לו נגיף קשה. האמא מנסה להוריד את החום, שמה לו כל מיני אקמולים, כל מיני תחבושות על הפנים, לא עוזר, לא מצטנן. ראתה שאין מנוס, רצה מהר, הביאה את הרופא. הגיע הרופא, בדק אותו, בדק. הוא כתב משהו על הדף, הזעיף פנים, אמר לה, אמא, תראי, אני רואה שאתם עניים, אבל תדעי לך, הוא עומד למות. התרופה היחידה שיכולה להציל אותו זה מה שכתבתי פה. לא יודע איך תקני מבחינתי, תזכירי את עצמך לעובדת בית, תרוויחי כסף, תתני, אני לא יודע, אם את רוצה שהוא יחיה, חייב את זה, אבל חייב את זה היום. טוב, כמה זה עולה? אמר לה, סכום גדול. הלכה, הוציאה את התיק שלה, שפכה את כל האגורות, אין כלום, לא מתקרב. הוא יצא משם, הלך, אמר שיהיה לך כסף, תקשי לבית המרקחת. טוב, התחילה לבכות עד המיטה של הבן שלה. אבל איזה אמא תראה את הבן שלה הולך ומתדרדר, חס ושלום, גוסס עד מוות ולא תעשה כלום. מה עשתה? אמרה, אני הולכת בחסדי שמיים,
אפילו שחשוך, לא נראה שיש סיכוי, אני הולכת להביא את התרופה. תפסה את הרגליים, השאירה בייביסיטר על התינוק הזה, מוישלה, והגיעה לבית מרקחת, עומדת בתור, כשהיא עומדת שם, ראתה שהתחלפו. אמר לי זה של אדם, מי אלה? אמר, זה היה מנהל הבית מרקחת, הוא יוצא להפסקה, עכשיו זה הסגן שלו. הוא טוב? הוא יותר טוב מהמנהל. טוב, זה גם בהשגחה פרטית. נקשה אליו שהגיע התור שלה, אומרת לו, בבחיות, הבן חולה, עכשיו הרופא יצא, זה הפתק שהוא הביא. מסתכל, אומר לה, זו תרופה יקרה מאוד. אני יודע, התרופה הזו למחלה הזו עוזרת. אומרת לו, אז מה, אנחנו נראה ילד קטן מת? אמר לה, גברת, כמה יש לך? אומרת לו, אין לי הרבה, יש לי כמה עשרות סנט. מה? זה תרופה קרוב ל-$100. התחילה לבכות, בוכה, תעשה, אני מתחננת, יהיה לי, אני אבוא איתן, אני יהודיה, אנחנו לא גונבים. זה נחמרו רחמיו, אמר לה, טוב. הכניס את זה לרוקח בפנים, אמר, תכין לה את התרופה. אמר לו, תשלום, אמר לו, אני אסתדר אחר כך עם מנהל הבית מרקחת. טוב, הכין לה, אחרי כמה דקות יוצא, בבקשה, זה השיקוי. כפית היום שאת מגיעה, כפית מחר בבוקר, כפית בצהריים, כפית בערב. ככה שבוע נראה שהוא אמור לצאת מזה. אמרה לו, בעזרת השם, הוא גוי, יהודיה, בסדר. יצאה שמחה, מזמור לתודה, מודה להשם יתברך. הולכת לכיוון הבית, למוישה לשאלה לתת לו את התרופה. איך שהיא עומדת שמה, איזה גוי אחד, דחף אותה, נפלה הצנצנת, נשברה. היא ראתה את זה, לא האמינה, ישבה ליד השברים של הצנצנת הזו, כל התרופה נשפכה. התחילה לבכות, בוכה, ריבונו של עולם. מה אני רוצה בסך הכל? אפילו חתולה שומרת על הגורים שלה, מה אני רוצה? לשמור על הילד הזה, פיקדון הבאת לי, רוצה לשמור עליו. מתחננת, מה אני רוצה? התחילה לבכות, עולמה חרב עליה, זהו, אין מה לעשות. מה אני עושה? פועלת ניקיון. לא, לקחה את השברים, רצה חזרה לבית מרקחת. בינתיים, המנהל התחלף. הגיע המנהל והסגן הלך. היא מגיעה למנהל, בוכה, מגברת, למה את בוכה? מגישה לו את הפתק עם השברים, אומרת לו, כך וכך קרה. מה? תביא לי מהר. הסתכל, בודק ברוקח מה הוא עשה, רואה שהוא שם שם דבר שהרס את כל התרופה. שאם הבן של המוישה היה לוקח את התרופה הזאת, היה מת. הוא צעק שם צעקות גדולות. אמר לה, אני גוי, את יהודיה, אבל תדעי לך שמלאכים שומרים עלייך. למה הכניסו פה סממן אחד בפנים, שאם הבן שלך היה לוקח את הכפית הראשונה, כבר היה מת. אני לא יודע למה היה טעות כזו. זו חקירה שלנו פרטית, אבל פיצוי אני נותן לך, את לא צריכה לשלם כלום, ואם שילמת, אז אני מחזיר לך את הכסף וגם נותן לך את התרופה. אומרת, לא, זה היה הסגן שלך, תסתגור מולו, לא יודעת איך הוא שילם. אין בעיה, החוב הזה מחוק, נתן לה מיד את התרופה החדשה, והוא מתנצל, אומר לה, אל תתבעי אותנו. מי יתבע אותך? תן לי לקחת את הילד שלי עכשיו שיהיה חי. רצה מהר לבית. נתנה לו מהתרופה, בחסדי שמיים, קם על הרגליים. כשהוא גדל קצת, היא סיפרה לו את זה. היא אמרה לו, מוישי, תדע. כשאני ישבתי שם על הרצפה בניו יורק הסוענת, אנשים עוברים ושבים, יש איזו אישה יושבת מול שברים של זכוכית, עם איזה משקה שנשפך ובוכה, אני באמת האמנתי שאין מוצא. הכל היה שחור לגמרי. אבל אז נזכרתי שאני יהודיה, והקדוש ברוך הוא מצווה אותנו בלילה, כשזה חשוך, לקרוא שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, וכל שלא אמר אמת ואמונה ערבית לא יצא ידי חובתו, כשזה ערבית, שזה חשוך, תגיד אמת ואמונה, תאמין, גם פה השם נמצא. אז זכיתי שזרח בחושך אור לישרים. הלכתי בדרך ישרה, בתמימות, וראיתי שבסוף לטובתי נשברה רגל פרתי, טוב שזה נשבר ולא נסתכנת, והשם נתן לי תרופה חדשה ובחינם. אני רק רוצה שתזכור את זה כל החיים ותדע, לא משנה כמה נמוך תרד, לא משנה כמה חשוך יהיה לך בחיים. תדע לך שבמקום הכי נמוך שאתה חושב, גם שם מחכה לך השם. גם בהסתרה, שבתוך ההסתרה, במקום שנראה לך שם, ודאי שהקדוש ברוך הוא לא הגיע, הוא מחכה לך שם.
את זה ביעקב אבינו ללמד. הוא אומר, ריבונו של עולם, בבית לבן הייתי, וזה המסר שאני שולח לעשיו. עם לבן גרתי ותרי"ג מצוות שמרתי. מה הוא רוצה לומר לו? שאני צדיק? את מי זה מעניין? מה, את עשיו מעניין שיעקב צדיק? זה מעניין. אז מה, אז אתה צדיק? אם היה מעניין אותי צדיקות, אני עצמי הייתי חוזר בתשובה, זה לא מעניין אותי. אלא הוא אומר לו, תדע לך, גם במקום הכי חשוך, מקום של לבן, שאתה עשיו חושש להגיע לשם, מרוב התומעה שיש. כך כתב בילקוט הפלאות, 20 שנה שיעקב בבית לבן, בחיים לא נכנס לתוך הבית שלו. לאוהל שלו הוא לא נכנס. כי היה שם הרבה עבודה זרה. רק מה? צריך. אז אני שובר ברחק ואני נזהר. אז איך הצלחת? הוא אומר, בתוך כל החושך הזה, הייתי מחפש את אלוקים. הייתי מוצא את מי שאמר והיה העולם. לכן לא משנה מה עושה לו לבן, לא משנה מה קורה איתו. יעקב אבינו מוצא את הקדוש ברוך הוא. את המסר הזה יעקב מעביר לבניו אחריו. אני תיקנתי תפילת ערבית, הכוונה תפילה לשון חיבור. והחיבור הזה זה המקום שלנו להתחבר לקדוש ברוך הוא. בזמן ערבית, בזמן שיש לנו חס ושלום, קשיים. אדם עובר קשיים, אם זה קשיים בבריאות, אם זה בשלום בית, אם זה בחינוך ילדים, אם זה בפרנסה, לא חסר. האדם מסכן עומד, ריבונו של עולם, למה שוקת שבורה? היית משאיר לי איזה חרך, משהו, שדרכו ייכנס אור. אומר השם, יתברך, למה ככה אתה אומר? אני מחכה לך. תלמד ממשה רבנו, ומשה ניגש אל הערפל. מה יש לך לעשות בערפל? שרשם האלוקים, השם מחכה בתוך הערפל הזה. גם ששלמה בונה את בית המקדש, אז אמר שלמה, השם אמר לשכון בערפל. זה הפסוק. מה אמר שלמה? דע לך, השם אמר לשכון בערפל, אתה רוצה למצוא השראת שכינה בתוך כל הבלגן, בתוך כל החושך והאיסורים. השם יתברך שורה שם, הוא מחכה שם על האדם. וזה רבנו הקדוש, בתוך שואה רוחנית קשה, גוזרים שלא ימולו את ביניהם. הוא עצמו, מאיימים עליו שלא יהיה נימול בזמנו ביום השמיני. אחרי זה כשהוא גדל הוא רואה שיש צרות. אבל מה? הוא משתדל להחיות כל הזמן את האמונה. להראות לעם ישראל, משה אמת, תורתו אמת, השם יתברך אמת. לכן הוא זה שמגיע, נשמת יעקב אבינו. הוא נשמת יעקב שנכנסה ביששכר, חמור גרם, על זה אומר רבנו ארי, גרם בארמית זה עצם, גרמה, עצם. אומר זה רבי עקיבא שאמר, מי ייתן לי תלמיד חכם, אנשכנו כחמור. אמרו לו, תלמידיו אמור ככלב. למה היית אומר כחמור? אמר, כלב שובר, לוקח רק בשר, אבל חמור שובר את העצם. אומר, זה היה יעקב אבינו. יעקב אבינו מגיע בתור יששכר, יעקב אבינו מגיע בתור רבנו הקדוש. ועליו אומר הרמב״ם שהיה יחיד בדורו ואחד בזמנו. כך בהקדמה לפירוש המשנה, שהרמב״ם מונה את כל הסדר של התנאים הקדושים והאמוראים, מקבלי התורה ומוסרי התורה, מעתיקי השמועה 40 דור, ממשה רבנו עד רבינה ורב אשה. הוא מזכיר את רבנו הקדוש ואומר, תדע לך שהיה צח לשון מופלג, והיה עשיר גדול עד שאמרו, האורובות של רבנו הקדוש, שומר הסוסים שם, עשיר יותר משבור מלכה. כמה היה גדול, היה עשיר, זכה לשני שולחנות, גם חוכמה וגם קדושה. והוא אמר שאחרי פטירתו הוא רוצה שיהיה מיטה מוצעת, נר דלוק במקומו, והיה מגיע בכל ליל שבת ועושה קידוש יום השישי ויחודו השמיים והארץ. כאילו חי, מוציא ידי חובה, כאילו חי. מוציא ידי חובה? כאילו חי, שמעתי. ברוך הבא, רבינו, הרב יפתור לנו את הקושייה. מוציא ידי חובה, יעקב אבינו, כאילו חי, הוא אומר. אז יש רבי עקיבא איקר שם, מיד הוא כותב, בשם ספר חסידים, שהם מתגלה בגדי חמודות וכו'. לא לנסות את זה בבית. נאי, מי שכבר אחרי 120 שנה טובות, שישאר למעלה. לא לנסות לחזור, שלא ישאירו אותנו פה. הכו בסוף די, כיוון ששמע שהאמה אמרה שתוכי רבי אחא, לא להוציא לעז, אז יותר הוא לא הגיע, לא התגלה. אבל הוא בא ללמד, אפילו חושך, אפילו פטירה, לא משנה מה.
יהודי חייב להחזיק באמונה בהשם יתברך. בפרט עכשיו, אדם לפעמים רואה שכל הקדוש מחברו, חרב מחברו, כמו שכתב רמב"ן. אבל אם אתה מאמין שגם זה בהשגחה פרטית, אז גם השלבן עושה לי זה בהשגחה פרטית. הוא יחליף את הנשים, צריך לומר לו נו נו נו. אבל בסופו של דבר רוב עם ישראל יצא מלאה. בסופו של תהליך מלאה יוצא יששכר, שהוא גופו, הוא עצמותו של יעקב אבינו. והוא רבי עקיבא, וששקעה שמשו, זרחה שמשו של רבנו הקדוש. זה הגמרא שאומרת בקידוש עיניין ב'. ללמדנו מעלתו של רבנו הקדוש, כל תורה שבעל פה שיש לנו היום. לפעמים אדם אומר, שמה, לא כזה לומד משנה. צריך לדעת, אני אומר את זה הרבה, ברוך השם, שמעו. אשרי המדבר על אוזן שומעת. אמרתי לכל מי שנקרא, כל מי שנקרא בעל בת, ככה הוא קורא לעצמו, שזכה לעבוד כמה שעות, ברוך השם. ייקח משניות, ילמד אפילו פרק משנה ביום. אם ילמד פרק וחצי, יסיים את כל השס משניות בשנה. עם איזה מפרש שהוא רוצה. מה שטוב לאותו אדם. יש, אני הזכרתי את משנת רפאל, רבי רפאל פרנסיס. הוא עליו השלום נפטר היום הזה, הנה הזכרנו אותו, הוא נפטר היום הזה, היום הזה הוא נכנס לישון בלילה כרגיל, מצאו אותו על המיטה בבוקר. היום רבי יהודה הנשיא, והוא נפטר באותו יום, הוא פירש את כל המשניות, שישה סדר משנה, כתב את הפירוש שלו, קראו לו משנת רפאל. הוא בכלל היה נראה יהודי פשוט, הוא היה חתנו של הרב גז, גץ של הכותל, כן, הוא היה חתנו, והוא זכה, היה קם כל לילה, ואתה קום בעוד לילה, קצת אחרי חצות, יושב לומד תורה עד הבוקר. בבוקר שהילדים ראו אותו במיטה, הם הבינו שלא יכול להיות שאבא לא קם. שנים הוא קם ללמוד תורה, בדקו אותו, ראו שהוא כבר נפטר. הוא נפטר על הלילה הזה בלי להיות חולה, בלי כלום. קרא קריאת שמע, עלה למיטה, הוא נפטר. רק לא ידעו, בבוקר גילו. היום הזה הוא נפטר. הוא חיבר פירוש למשניות, יש מילה גדולה של המשנה, מילה קטנה פירוש. עוד מילה גדולה, שניים, שלוש מילים, את הפירוש. נתתי את זה אצלנו, אמרתי לחבר'ה בקהילה, כדאי לכם פעם אחת לגמוד את כל השישה סדרי משנה. למה? כל התלמוד בבלי מפרש את המשנה. כל התלמוד ירושלמי זה על המשניות. אז אם יש לך את המשניות, זכית בכל תורה שבעל פה. מה, אנחנו בעלי בתים? מה אכפת לכם לנסות? הבאנו סט אחד כזה. אפשר, אבל זה ארוך להם, אמרו, אנחנו לא מבינים. רוצים משהו מהיר. קחו. עשו את זה משנת רפאל, אז הוא עשו, את המהדורה שלהם עשו עם ברטנורה והפירוש שלו. ברוך השם, אני שתפתי למעלה מעשרה סיומים שלהם, שהם סיימו שישה סדרי משנה. משתבח שמו השם. אפשר ככה, כל אחד מאיתנו יכול. מי שיכול כהתי, תבוא עליו ברכת טוב, יכול ברטנורה טוב. יותר מזה, תלמד מלאכת שלמה, תלמד פירוש משניות עם הרמב״ם, יכין ובועז, לא חסר. אבל העיקר לאחוז במשניות הללו שרבנו הקדוש הנחיל, זה מה שמחזיק אותנו בגלות. זכותו הגדולה של רבי יהודה הנשיא תעמוד לכל הקהל הקדוש, יזכו כולם לבני חיי ומזוני, נזכה לגאולה שלמה ומהרה בימינו, אמן.